קצרה מה חיה בהפרשת חלה ומה לא. כידוע התורה אומרת, ראשית הריסותיכם, חלה תרימו תרומה להשם. חיוב הפרשת חלה מעיקר הדין חייבת אך ורק פה, כאן, בארץ ישראל. בחוץ לארץ מעיקר הדין פטורים, זה מצוות התלויות בארץ. חכמים תקנו שגם בחוץ לארץ צריך להפריש חלה ועם ברכה. הסיבה כדי שלא תשתכח תורת הפרשת חלה מישראל, לכן גם בחול. אבל יש הבדל, למשל, אחד ההבדלים, בארץ ישראל, ביום שבת, הגברת נזכרה שבחלות שהיא עפתה לכבוד שבת, היא שכחה מהלחץ, כמו הימים הללו, ימי שישי קצרים, שכחה להפריש חלה. מה אנחנו עושים ביום שבת? אסור. ביום שבת, אם אנחנו נפריש חלה, אנחנו מתקנים את העיסה, זה אסור. אבל בשונה מחוץ לארץ, בחוץ לארציות במעיקר הדין פטורים מהפרשת חלה, אם נזכרנו ביום שבת שאנחנו לא הפרשנו חלה, ההלכה היא שאפשר לאכול מהחלה. בשונה מארץ ישראל, אפשר לאכול מהחלה, משאירים כזית מהחלה למוצאש, מוצאי שבת, מוצאי שבת לוקחים את זה, מברכים להפריש חלה תרומה או על הפרשת חלה, כל אחד כמנהגו, ושורפים, צריך לדעת. אנחנו בני ספרד מברכים, כדברי הגמרא בפסחים, כל המצוות מברך עליהם קודם עובר לעשייתן, לפני העשייה צריך לברך על הפרשת חלה, ולאחר מכן לתלוש מן העיסה. אבל לא שיהיה מצב שאנחנו מברכים, תודה רבה, לוקחים העיסה ולאחר מכן מברכים. אשכנו אשכנזים נוהגים לקחת, ואיפה העובר לעשייתן? בזה שהם אומרים, הרי זו חלה. כך כותב בשו"ת שבט הלוי, הרב ווזנר. אבל מעיקר הדין אנחנו מברכים, ואז תולשים מהעיסה כזית. לא צריך יותר מכזית, שיעור של קופסת גפרורים. ומעיקר הדין צריך שריפה, לשרוף את זה. איפה אני אשרוף את זה? מה אמור? הכי פשוט לקחת נייר כסף, להכניס את הכזית עיסה לתוך הנייר כסף, ושמים את זה על החצובה בבית, מחכים כמה דקות שזה יחרך, ולאחר מכן זורקים את זה. במידה ואדם יש לו קיריים חשמליות, אין לו איך לשרוף, עוטף את זה בשני כיסויים בצורה מכובדת, שם את זה בפח האשפה, ובזה הוא יוצא ידי חובה. מכר הדין אפשר בזמן הזה גם פחות מכזית. הפוך, יש מי שאומר, עדיף לקחת, אני אמרתי כזית, כך כתב הרמה בהלכות הפרשת חלה. עדיף, יש אומר, פחות מכזית. אם אתה לא הולך לשרוף את זה אחרי חובת שריפה דווקא בכזית, אם אתה לא הולך לשרוף את זה, תיקח פחות מכזית. נהגו בכזית. היום הרבה אנשים מקילים, לא שורפים. ראיתי שהרב עובדיה עליו השלום מאוד מאוד מתנגד לזה, ובדעתו לא כך. צריך כן, צריך לעשות מצוות שריפה להפרשת חלה. כן. בהחלט. טוב שאמרת, הרב, צריך לדעת, בחיוב הפרשת חלה מסתכלים איפה גלגלתי את העיסה. לא משנה מאיפה הקמח הגיע. מאיפה הקמח הגיע זה חשוב לגבי איסור חדש, אבל לא לגבי הפרשת חלה. הפרשת חלה, מי גלגל את העיסה, איפה גלגלו את העיסה, עשו את ראשית הריסותיכם, אם זה בחוץ לארץ או אם זה בארץ ישראל. זה לא משנה מאיפה הקמח הגיע. יש לנו עוד הלכה בהפרשת חלה, גוי שאופה פטור מהפרשת חלה, ופה אני חייב לפתוח סוגריים. לפעמים עם הכשרות, יש מאפייה של גויים, יש לנו מאפייה כזאת באבו גוש, בסמוך למבשרת ציון, כפר ערבי, אבל יש לנו מצלמות, יש לנו משגיח, יש לו מפתח, אין, ויש פיקוח, זה בסדר גמור. לפעמים עדיף לקנות חלה במקום כזה, לא מבחינה אידיאולוגית עכשיו, מבחינת כשרות, מהגוי. למה? כי שם הוא פטור מהפרשת חלה. הוא פטור מהפרשת חלה. אבל יהודי שכבודו קונה, ויש לו תעודת כשרות, אבל הרבה פעמים יש נגלות, ודיברנו על זה לא פעם, יש נגלות אחר הצהריים, יש נגלה בערב, יש לו הזמנה עכשיו של 20 מגשי פיצה, מי מפריש חלה, מי עומד על אין משגיח, משגיח כבר עלה על יצואב, אז לא יודע, עושה, לומד, מה אנחנו עושים עם זה, מי מפריש? והבעל הבית הוא חילוני, שבסדר, חשוב לו, אבל לא עד כדי כך. לכן, ואי אפשר לבקש, מה שאנחנו עושים,
דעת מרן השולחן ערוך בכאלה מקומות, אני מבקש מהמשגיח, תיקח את העיסה, תחתוך חתיכה, תאמר הרי זו חלה עם ברכה, עם שם ומלכות, עבור מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, הפרשה. זה הפרשה עבור העיסה הראשונה. לאחר מכן אתה חותך עוד חתיכה, ואתה אומר, זו עבור ההפרשה השנייה, לך שתתגלגל בהמשך היום. אם אתה משאר שיהיו עוד הפרשות, תעשה 4-5 הפרשות, עבור מה שיתגלגל, מה שיהיה. אומר מרן, זה מועיל. ברכה אחת, בבוקר, אתה מכוון על כל העיסות שיהיו במשך היום, ככה אני משתדל להגיד למשגיחים אצלנו לעשות, ובדיעבד זה בסדר גמור. היה עדיף שהמשגיח יהיה, היה עדיף כמו שיש כשרויות בדצים כאלה ואחרים שעושים נאמן כשרות, אבל לא תמיד אפשר, אני אומר, זה לפחות בסדר. והיה, ויש לך ספק, קנית פיצה, דוקטור פיצה, לא יודע מה איזה שמות יש היום, קנית פיצה ואתה לא יודע הפרישו חלה או לא הפרישו, עשו את הגלגול עיסה או לא עשו, תיקח חתיכה מהפיצה ותאמר הרי זו חלה, תעטוף בניילון, תשים בפח האשפה, ובזה יצאת ידי חובה. בירושלים לא עושים את הפטנט הזה. למה לא? כי פה אולי בירושלים כולם קדושים וטהורים, אבל זה רעיון מצוין שכבר כתב אותו מרן השולחן ערוך. מרן השולחן ערוך. צריך לדעת, יש מצווה שנשים יופו חלות, ויש עניין בדבר הזה, אבל זה לא דווקא, דרך אגב, חייבים להזכיר ולומר, בפרט לצופים בנו, שאומרים הפרשת חלה, פשוט התקשר יהודי, ואז הבנתי כמה צריך להדגיש את זה. הפרשת חלה זה לאו דווקא חלה אם עושים חלות. גם אם את עושה עוגיות בשיעור קילו 560 פלוס, צריך להפריש חלה עם ברכה. שאומרים הפרשת חלה, הכוונה הפרשת לחם, אבל זה לאו דווקא חלה, זה גם עוגיות וכל כך יוצא בזה. יש הלכה, אני יכול לדעת ניגע במה שהבטחנו למקשיבים, למאזינים, נפרט את כל הנושא של העיסות, אבל כמה נקודות חשובות לפני כן. תראה, גוי שאופה, וגם אם הוא אופה אצלי, אני אומר לו, תאפה לי. לא, בעיסה, ולזה רציתי לחתור, בעיסה מסתכלים מי הבעלים. אם הבעלים יהודי, גם אם הגוי גלגל את העיסה, מעדין, חיה בהפרשת חלה. אם הגוי, אם הבעלים יהודי, אז כמו שאמרנו, חיה בהפרשה. אם הבעלים גוי, פטור מהפרשת חלה. גם אם יהודי גלגל את העיסה. מה הדין כאשר יהודי וגוי שותפים, ויש כזאת מאפייה ברמלה, חיה בהפרשת חלה, פוסק מרן. זה פשוט, וצערנו הרב, אוקיי, נעזוב את זה. עכשיו. מה אתה יכול לדעת מה שייך לי, מה שייך לו, מה אמור, איך אפשר? אי אפשר, שותפים, שותפים, אבל אם שותפים זה לא משנה, יש לך חצי פה, מה אתה בוא ותגיד לא, יש לי חצי, אז רק קילו, קילו פטור מהפרשה, לא, לא עושים את החילוק הזה, וחייב בהפרשת חלה. יש דבר שחשוב לומר את זה לפני שניגע בעיקר, הרבה פעמים נשים מתקשרות, הם עשו קילו בצק, סתם דוגמה, בצק עם סוכר, בצק עם תבלין כזה או אחר, ועוד קילו בצק, קילו בצק לעוגיות, קילו בצק לחלה. והיא אומרת לי, הן נוגעות אחת בשנייה. היא לא מקפידה שיגעו אחת בשנייה. האם חייבת בהפרשת חלה, יש לה פה 2 קילו. האם חייבת בהפרשת חלה? לא! למה לא? היות והיא מקפדת, נכון שלא אכפת לה שהחלות יגעו זה בזו בזו, אבל היא מקפדת לא ללוש, זה עיסה עם סוכר וזה עיסה בלי סוכר. וכל כיוצא בזה, זה 2 עיסות שונות. 2 עיסות שונות, את לא יכולה, גם אם נוגעות זו בזו, אם את מקפדת שלא יתערבבו אחת בשנייה, את פטורה מהפרשת חלה. וזה חשוב לדעת, כי לצערי הרב הרבה טועים בדבר הזה. נושך לא יעזור אם היא מקפדת על הערבוב של העיסות. עכשיו, העיקר, אנחנו מתחילים לגעת. מה העיקר בהפרשת חלה? ראשית, העיסות אחרים, חלה תרים ותרומה להשם, דורשים חזל כל שיש לו תואר לחם. מה זה לחם? עיסה בלי להבה שנאפת בתנור. דבר שאנחנו מבשלים אותו, פטור מהפרשת חלה. שמן עמוק פטורה מהפרשת חלה. אם אנחנו שמים מעט שמן שלא ידבק במחבד, כמו שעוד מעט נדבר על כמה אחינו צפון אפריקאים, המרוקאים, כן? שהם עושים את הלחמים שלהם.
צריך לדעת, זה חייב בהפרשת חלה, מעט שמן שלא ידבק, זה לא נקרא בישול. מה זה בישול? עד שיהיה בשמן עמוק, כך כתוב בראשונים, עד שממש יש לו, הוא צף, אחד מהראשונים כותב, כמו סופגניות, שמן עמוק שהוא צף, ולכן זה הגדר של בישול. כל דבר שאתה מבשל אותו, דעת מרן השולחן ערוך, פטור מהפרשת חלה. אבל הרב בן ישחי החמיר להפריש כדעת השח, אחינו אשכנזים, להפריש ללא ברכה. אבל מעיקר הדין פטורים מהפרשת חלה. מה, בסופגניות? יש ויש, אנחנו לא מקפידים על זה, אבל האמת ש... אוקיי, תראה, למשל, סופגניות של בדץ ידה חרדית, של מאפיות נחמה, זה מגיע כבר מתוגן. ואחר כך מכניסים את זה, וכבר שם במפעל הם הפרישו. לא אצלנו כשאיפה ששמים את זה בתנור, זה בסדר, אבל לא, לא כולם מקפידים על הדבר הזה. ספרדים יכולים יותר להיות רגועים, אשכנזים זה בעיה. ודאי, כל הסופגניות שמאפיות נחמה, וראיתי עוד הרבה שהעתיקו אותם, הבצקים מגיעים קפואים, קפואים בצק, לבן, אבל מתוגן, והם רק מכניסים את זה לתנור. להתפחה 15 דקות, לא התפחה, להפייה, וזה... טיגון. אז אתה בוא ותגיד לי, אבל בסוף זה הפייה, וזה לא ראוי באותו בצק, אז למה לא ברכתו המוציא? היות וזה מעורב בו ביצים, מעורב בו סוכר, מעורב בו שמן, לכן זה ברכתו מזונות. אז הם הפרישו לחומרה במפעל. ודאי. אז קודם כל זה לא לחומרה. למה? אנחנו מחליטים שזה נקרא פייה. אז למה אתה לא מברך את זה המוציא? אמרתי, בגלל שזה מתוק. ודאי. אז למה לחומרה? כי זה מתוגן. אבל החלטנו שהטיגון לא... לבני ספרד זה פטור. בני אשכנז. זה עוד ארוי למאכל, הטיגון לא... אז מתי אתה רוצה שיפרישו? בשעת האפייה. בגלל. אז הם מפרישים, אמרתי, מפרישים. לא, לא לחומרה. אוקיי. עכשיו לא, רגע, יש עוד נפקא מינה. אז רגע, אז עכשיו מישהו אוכל סופגניות של נחמה. כן. אבל סופגניות, סופגניות מוצאים לך מן הארץ. מדין. קביעו צעודה. כן, זה בדבר בכסנים? ייתכן. ייתכן. לא, אף אחד לא נוהג את זה. אף אחד לא נוהג את זה. למה? כי אין לו תואר לחם. אין לו תואר לחם. איזה תואר לחם? אין לו תואר לחם. זה רק נחמה או כל המאפיות? אני יודע ש... מה שיש בשוק ומה הרגילות האלה, 10 ב-10, זה ודאי מתוגן רגיל. מתוגן זה לא ראוי לאכילה? לא. בסדר, בסדר, עכשיו זה הלכות ברכות, אני לא נכנס לזה, אין הכנה מי יכול להיות, אבל אני אומר, יש הרי את הרמה, שאומר שכל דבר שאין לו תואר לחם, טוב, בכל אופן, יש הלכה, ופה חשוב לדעת, כל דבר, כל עיסה, אמרנו ראשית הריסותיכם, חלת תרימו, כשזה עיסה, בלילה עבה, אבל מה יהיה הדין בלילה רכה? בלילה שהיא נשפכת על הארץ, זאת אומרת, אם אני שופך את זה, זה הכל הולך כמו ה... הזכרנו, את הקרפ. קרפ, אתה חייב לשים לו גבול, למה אם לא הוא יישפך לגמרי. בלינצ'ס, מדין פטור מהפרשת חלה. לדעת מרן השולחן ערוך, כל דבר בלילתו רכה, ואין לו בית קיבול. אם יש לו בית קיבול, כמו עוגת טורט, נכון? אחינו אשכנזים אוהבים עוגת טורט, נכון? עוגת טורט, שמים אותו בתוך תבנית חד פעמי, בדרך כלל אין בזה שיעור הפרשה, אבל לא משנה. והיה, ועשינו כמות גדולה, ולאחר מכן הם נושקות התבניות אחת ליד השנייה, ואני פורס איזשהו סדין עליהם, כדי לצרף, שיהיה מן המוקף סדין עליהם, אז זה מצטרף להפרשת חלה, וצריך להפריש חלה. מתי אני מפריש חלה? לאחר שזה נוזל, לאחר האפייה. לא באותו נוזל, לאחר האפייה אני מפריש חלה. לוקח חתיכה מהעוגת טורט ומפריש. למשל, אם יהיה לנו קונדטוריה שהוא עושה כמויות גדולות של עוגת טורט, וכולם נמצאים בעגלה אחת, או נמצאים על השיש מולו, שישים איזה משהו שמכסה את הכל, זה נהיה מן המוקף, לוקח חתיכה, מברך על הפרשת חלה. למה? אבל זה נוזלי. היות ויש לו בית קיבול. אומר מרן, אם יש לו מקום ששם מתאסף, זה בדיוק לכאן אני חותר, ואפל בלגי. ואפל בלגי זה עיסה שיש בתוכו קמח, 40%, שופכים את זה לתוך קירה, ומהחום הוא נאפה. אין לנו בוואפל בלגי שיעור הפרשת חלה.
אחד, שתיים. אבל מה ידין קייטנה? 40 ילד. מזמינים עכשיו מלא. ואחד נוגע בשני. מלא מלא ופל בלגי. חיה בהפרשה התחלה עם ברכה. או, מה קורה בלחוך? לחוך, אני אגיד לך, בלינצ'ס זה בעצם לחוך דק. מקום ששם השמן, הנוזל מתאסף, והוא תופח. בלי שמן, בלי שמן, כן. אז הרב רצה בי בשוט עולת יצחק, כותב לגבי הלחוך, הוא אומר, הוא דק, אבל מצד שני הוא בית קיבול, כמו שכבודו אומר, סוג של מחוות. הוא אומר, אבל אם זה פחות מ-10 סנטים, זה לא נקרא, זה נקרא עדיין נוזלי. בקיצור, הוא אומר להפריש חלה ללא ברכה. הרב מחפוד אומר שהרבה פעמים מפרישו חלה עם ברכה. זה אחינו התימנים שהסתדרו ביניהם, אבל מי שתמיד, גם אישה ששומעת אותנו, והיא בספק להפריש חלה או לא להפריש, תפרישי חלה ללא ברכה. הברכות לא מעכבות. תפרישי חלה בלי ברכה. עכשיו, צריך לדעת, חיוב הפרשה התחלה הוא אך ורק בחמשת מיני דגן, קרי, חיטה, שעורה, שיפון, כוסמין ושיבולת שואל. לא כוסמת, שזה קטניות וזה מותר בפסח לספרדים, כוסמין, כוסמין, קמח כוסמין. יש שאלה, מה הדין לגבי חולי צילק, אנשים שרגישים לגלוטן והוציאו את הגלוטן, האם באמת ברכתו מזונות? האם ברכתו המוציא? איך אנחנו מתייחסים לזה? הוציאו לו אותה. יש אנשים שיש להם, לא עלינו, זה נקרא קרסת בלשון העברית, מחלה, יש לה, לא מצליח לפרק את החלבון, בכל חיטה יש חלבון, ובגוף הוא לא מצליח לפרק את החלבון הזה, והם רגישים לזה, חולי צילק, וזה עושה להם המון המון בעיות ושלשולים. יש שאלה לגבי פסח, איך הם יאכלו את הכזית מצה. בשיבולת שועל יש הכי פחות גלוטן. הכי פחות גלוטן. אז מה יעשו? יאכלו שיבולת שועל בפסח. וגם שיבולת שועל יש להוציא גלוטן, זה נקרא כליה, כלוי, ויש בלי גלוטן, עם גלוטן. ולכן עדיף בפסח, זה לא פשוט, יש טוענים שלא יוצאים ידי חובה, כל הרעיון של מצות, שיהיה לו, שהוא יכול להחמיץ והוא לא מחמיץ, פה הוא לא יכול להחמיץ. אז מה עשינו בזה? אבל באמת, אם הוא לא יכול, הוא ברמה, יש חולים, יש כמה רמות, אם הוא לא מסוגל, יכול ליפול למשכב בר מינן, אחד כזה פטור, יכול לאכול את ללא גלוטן בכלל. אני יודע שבשוט שש מושזר של הרב רווח, יצא נגד ודעתו שמה פתאום, אין מה לעשות, הם חולים. שלח לי יהודי שהוא מתעסק בחולי צילק, ממש על כל, ממש מעניין, מה מברכים, וכל המעגל השנה לחולים הללו, שלא נדע, ויש המון המון בישראל רגישים לקמח, רגישים לגלוטן, וזה צריך זהירות בדבר הזה. לא משנה, בכל אופן, אמרנו שרק חמשת מיני דגן, אבל מה הדין? יהודי שקונה קמח טף של האתיופים, זה נקרא אינג'רה, האתיופים, זה מקטניות, זה ברכתו שהכל נהיה בדברו, זה קטניות לגמרי, לא צריך להפריש חלה, קמח תפוחי אדמה, קמח תירס, כל כך יוצא בזה, בוודאי שפטור מהפרשת חלה, למה? כי הפרשת חלה הוא אך ורק מחמשת מיני דגן, יש את המלאווח, בצק אלים, בשמן עמוק, ברור ופשוט שפטור מהפרשת חלה, אבל מה הדין? שמים מעט שמן, אחרי הכל זה קמח, מעט שמן לכאורה חייב. אנחנו קונים בצקים מוכנים של מלאווח, מפרישים כבר במפעל, מה שאני ביררתי, בכמה חברות, ולכן בכלל פטור מהפרשת חלה. מופלטה, אחרינו המרוקאים, אני אגיד לכם את האמת, המופלטה הזאת, אני שמתי לב שכל מרוקאי יש לו איך הוא מכין את זה. יש כאלה מורחים קצת ביד, לוקחים את הבצק, היא סעבה, וקצת עם שמן מורחים מבחוץ, בכלל לא מתוגן, זה חיה בהפרשת חלה, זה חיה בהפרשת חלה, ולעניות דעתי גם הברכה, זה לא מזונות. למה? כי זה לחם, לוקחים עיסה, בקושי שמן מורחים מסביב, ושמים לי לאן מחוות, זה לחם או לא לחם? זה לחם. אז למה? בגלל שמורחים מעל זה דבש, אז זה נהיה מזונות? מה פתאום? פה חייבים לפתוח סוגריים, יש הרבה יהודים, אחינו המרוקאים, יש להם לב רחב, מוצאי ממונה, פסח, מוצאי הפסח, יש להם את החג הממונה,
והם באים הרבה והם מתארחים. חברים, מי שמארח, אם הוא לא יהודי חרדי, שומר תורה ומצוות, אני, מהבירור שעשיתי, סליחה, מתי הוצאתם את הבצקים? הם הוציאו בשבי של פסח בצהריים, יש פה איסור של מכין. מכרתם את החמץ, ניפיתם את הקמח, מה עם הפרשת חלה? אלף ואחד בעיות. לא לרוץ ולאכול תרווח ותסעדו, כל הכבוד, אבל תלך תגיד מזל, לא יודע מה אומרים, אבל לא יותר מזה. למה לבטל? למה? אם היהודים הזה עושה להם טוב מימונה, מלשון... אתם אשכנזים, אין לכם את זה, אבל צריך לדעת שברגע שיש להם... את החג האמונה, אתה יודע, בדיוק היום כתבתי, אני מוציא ספר על, בעזרת השם, פסח. את כל העניינים רק המעשיים לפסח, הגעתי לגבי קמחים לאכולי צליאק, ולגבי קמח מצה עשירה, מצה שמורה, פירטתי מה צריך, מה לא צריך וכו'. הגעתי למצה שרויה. לגבי שרויה, אשכנזים נוהגים את זה, זה כתוב, הראשון שכתב את זה, זה שערי תשובה. היום במציאות, אין לך מצב שיהיה קמח על המצות מכונה. לא יהיה מצב שיש קמח על המצה. זה יכול להיות במצות עבודת יד אבות. במצה, מה הקשר שיהיה קמח? אבל לא, הם החמירו, אגם שלא. אז בואו, אם אנחנו לא מבטלים לכם את זה, תעשה טובה, אל תבטל שום דבר. או, מרן השולחן ערוך פוסק בצק שעשוי להתחלק, זאת אומרת, בעלת הבית עושה עכשיו 2-3 קילו, והיא רוצה לחלק לילדים שלה, בצקים, שהם יופו בבית, פטורה מהפרשת חלה. אבל, אם היא עצמה נשאר לשיעור, חייבת בהפרשת חלה. התחייב. הם מפרישים לחומה, אני יודע, בלי ברכה. לא, זה חומרה, זה חומרה. יש דבר שנקרא בייגל אמריקאי. בייגל אמריקאי זה לאחר שמכינים את הבצק, שמים אותו בתוך מים רותחים, ואחר כך הופיעים את זה בתנור. אז האם אני מתייחס אל זה כבישול ופטור מהפרשת חלה, או אני מתייחס אל זה כאפייה? מה אתם אומרים? להלכה ברור ופשוט שמתייחסים על זה כאפייה. בייגל אמריקאי. איפה היית? בייגל אמריקאי... כן. בגל אמריקאי, חשבתי בדובאי, הבגל האמריקאי, הוא לוקחים אותו, ואת הבצק הזה שמים בתוך מים רותחים. לאחר מכן, אופים אותו. אז האם אני... שמים בצק במים? ודאי, ודאי. לא, את הבצק! עושים בצק במים קרים? ודאי. החליטה, בקיצור. בדיוק, סוג של חליטה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. או לאכילה אחרי החליטה? לא. בגלל זה דנו את זה שדינו כמו מי? המוציא. שאל אותי תלמיד חכם, אם אתה דן את זה כמו המוציא וחיה בהפרשת חלה, ואני לא מתייחס למה שהוא היה בתוך מים רותחים, למה סופגניה שהייתה מתוגנת בשמן עמוק, ולאחר מכן אתה הופיע אותה, מה אמרנו, איך אנחנו מתייחסים לזה? כמזונות. מברכים על זה מזונות. או, רגע, אז המזונות, חייבים לומר רק בגלל המתיקות. התקשרתי לכמה מאפיות במפעל, הם אמרו לי, לא, זה עם סוכר, זה עם שמן, זה עם ביצים, רק בגלל זה זה מזונות. אבל בואו נראה אתכם אומרים עכשיו לאנשים לברך המוציא הסופגניה. מרן אומר שירא שמיים. אמת. אז אוקיי, זה לגבי המופלטה. קוגל, עושים אותו מטריות. מטריות זה מחמשת מיני דגן. מבשלים את זה, ואחר כך שמים אותו בתנור. פטור, לדעת רוב הפוסקים פטור מהפרשת חלה, אין פה מה, אבל גם לא צריך להיכנס לזה. היות ובמפעל כבר מפרישים חלה. אומר הרמב"ן, כל דבר שנגמר ונעשה ראוי לאכילה לאחר הבישול, פטור מן החלה. נגמר ונעשה ראוי לאכילה לאחר הבישול, ולפני כן הוא לא היה ראוי. ולכן פה בקוגל נעשה, השאלה אם זה נעשה ראוי לאכילה לאחר הבישול, הפשטות שכן. אחר הבישול הוא כבר ראוי לאכילה, נו, אז מה הדין?
הבעיה שהרב אלישיב החמיר בזה, הרב אלישיב טוען שלא, לכתחילה צריך להחמיר ולהפריש, אחר ששמת אותו בתנור תפריש. טוב, יש איסות מבורגול או גריז', ז'ריז', אומרים העיראקים, הקורדים, זה סוג של כמו קובה, ממולא בבשר, ויש לו מעטפת מבורגול. בורגול זה חמשת מיני דגן, שימו לב, אני בספר שבעזרת השם לפסח, פירטתי מה זה קטניות. מה זה קטניות? ספרדים, אני אומר לכם, מקרה שהיה אצלנו, בא אליי לפני 4-5 שנים, אחד מהבעלי בתים, מה זה בעלי בתים? לא, אחד מהחוזרים בתשובה שמתחזק, אומר לי, הרב, מותר לנו קטניות? אמרתי לו, כן. אומר לי, זה היה שבת חול המועד, פסח. אומר לי, חומוס? כן. עדשים? כן. חיטה. ראיתי שהוא אומר את זה במסתפק, חיטה. הוא חשב שגם חיטה זה קטניות, שם מרחם. אני לפני שנתיים, אני מגיע בחול המועד, מזל שזה היה על היום הראשון ועל הבוקר. מסעדה שפתוחה אצלנו בחול המועד, הוא מוציא סלטים. אני מסתכל, אני רואה סלט, אני אומר, רגע, אני רואה נכון או לא, בורגול! הוא פיזר בורגול על אותו סלט. שם ירחם. ומה זה בורגול? בורגול זה חיטה! ודאי! ודאי! זה חמץ! חמץ! שם ירחם עלינו. לוקחים את הקובה הזה, עושים מסעד בורגול. אז איך אנחנו מתייחסים לזה? פתום, שזה ברור ופשוט שזה פתום מהפשת חלה, היות וזה מתוגן. גם אם יהיה לך כמות גדולה, הכל תיגון ולא צריך. פעם דיברנו פה לגבי בישולי גויים, הבשר שבתוך הקובה, או בשר שבתוך הסיגרים, או סיגר תפוח אדמה, הם מבושלים. אם גוי מתגן לי את התפוח, את הפסטל, הפסטל המחית תפוח אדמה שיש בפנים כבר מבושל, אז אין לי בישולי גויים, לא בסיגר, לא בקובה ולא בזה. מה תגידו? הוא מבשל פה את הבורגול, נכון? הוא מבשל פה את המעטפת של הסיגר, את הדק הזה. אני לא יודע אם זה עולה על שולחן מלאכים. המעטפת, הדק הזה, אני לא יודע אם זה עולה על שולחן מלאכים. מה שבפנים עולה, אבל המעטפת שלו, זה לא, לכאורה לא. אוקיי. דעת רוב הפוסקים שכן. למה? כי זה בישול. מה הראיה? שאתה פטור מהפרשת חלה. אם אתה פטור מהפרשת חלה, יש לו דין של בישול, ולכן פטור. אני יודע, והוא הורה בעצמו, הרב עובדיה הביא ביחבי דעת הספק ספקה, והוא בעצמו הורה לבדץ בית יוסף להחמיר, להחמיר. אז אפשר לומר שכל הספק ספקה שהוא כתב, זה בדיעבד. זה רק בדיעבד. יש אחינו הגרוזינים, יש להם דבר שנקרא חצ'פורי. אתם יודעים מה זה? זה שוב, זה בצק, בגדול זה בצק. כל עדה היה לה את הבצקים שלה, חייב בהפרשת חלה עם ברכה, ברור ופשוט. מרוקאים יש להם את הספינג'. יש שאלה מעניינת, הייתי ברמלה שבוע שעבר, והם יש להם מאפה עם בשר, שהם תוקים את זה על ה... יש להם טבון. המאפה שלהם נקרא... אתה לא תדע, אתה אשכנזי. המאפה שלהם נקרא... בנג'רי... לא... שכחתי. לא משנה. ואז הם שואלים איך מכשירים את הטבון. הרי בדרך כלל טבון, כדי להכשיר אותו, אתה צריך לשים אבן אחרת, או לשים איזה טס מתכת בין חלבי לבשרי, אחרי 24 שעות. אבל פה הם שמים בדופן, הם תוקים את הלפה הזאת עם הבשר בדפנות של הטבון. איך אני אכשיר אותו? אז אמרנו שהדליקו אותו על חום הכי גבוה, מגיע ל-400 מעלות, ואז זה הבוכרים, זה מאכל ידוע שלהם. שכחתי את השם של זה, אוקיי. בכל אופן, הרעיון הוא לחם, עיסה, ולכן חייב. הספינג' של המרוקאים זה עיסה עבה מרוחה בשמן. אבל שם שמים שמן בתוך המחוות, כמו הבקלאווה, ולכן זה פטור מהפרשת חלה. פחזניות, ברור שזה פטור. פריקסה, אתם יודעים מה זה פריקסה? זה מגיע מתוגן, ואופים, זה מגיע אפוי, לא ראוי למאכל, ובאולמות, בדרך כלל בבופה יש את זה בחוץ, זה עובר טיגון קל.
אז איך אני מתייחס לזה? כאפייה? או בדרך כלל במפעל מפרישים חלה כבר. אבל עכשיו, דרך אגב, הרבה באים ושואלים, פריקסה, האם נברך על זה מזונות או המוציא? זה היום אנשים אוכלים, פעם שהיה את החתונות באולמות, היו אוכלים מחוץ לאולם, ברוך השם. ולכן הפריקסה הזה, אוכלים אותו ושואלים, מה לברך? האם נברך על זה מזונות כי זה מטוגן עכשיו, או המוציא כי זה לחם, לחם, לכל דבר רפוי. מה שאני ראיתי שברכתו מזונות, מי שמברך מזונות יש לו על מה לסמוך, אוקיי. אני רוצה לומר לגבי הרב לשם, שאם זה 400 מעלות, כן, ודאי, זה כמו תנור פירוליטי, זה הרעיון, שהוא מכשיר את עצמו. אז התנור פירוליטי שהוא מכשיר את עצמו, גם את התבניות הוא מכשיר? אלה שדעתם שכן, גם את התבניות זה מכשיר בהחלט. מה זה, סליחה? ברור. לפי המגן אברהם, אתה גם לא יכול להכשיר. כלי שהוא מיועד לבשרי, אתה לא יכול להפוך אותו לחלבי. לפי מרן השולחן ערוך אין שום בעיה. יש לי סיר בשרי, ואני מברר שיש לי הרבה סירים בשרי, אני רוצה להפוך כמה לחלבי, מותר. אבל לפי המגן אברהם, לא לעשות את זה לכתחיל. אמת, אמת. קישקה, זה מבושל, ברור ופשוט שפשוט, לא צריך... קמח, קמח, אם יש לך כמויות גדולות, זה בעייתי. פאי, פאי, פחזניות, קיש, לזניה, לזניה בתתכל אלה, ברור ופשוט שמפרישים חלה, אם יש לך כמות גדולה, רביולי זה בישול, פטור. יש סמבוסק. סמבוסק זה גם כן, זה מתוגן, מתוגן, והפשטות שהוא מתוגן בשמן עמוק, לכן השאלה איך הוא מתוגן, בקיצור. אם הוא בשמן עמוק, פטור, אם זה מעט, חלה מתוקה, ברור ופשוט שחייב בהפרשת חלה עם ברכה. אם לקחתי עיסה ושמתי שם תבלינים, שמתי שם סוכר, זה לא פותר לי, זה ברור ופשוט שחייב. כן, זה ברור. זלביה, זלביה, גם כן, זה עם קמח, אבל זה מתוגן, שוב, זה כמו מה שאמרנו, אותם מעמולים המתוגנים האלה, מה שנקרא, כל הדברים המתוגנים פטורים מהפרשת חלה, זה ברור ופשוט. אנחנו ברשותכם, ממש לא, יש להם את, יש להם את האורז, האורז הרבה, כן, כן. כן, לא, דווקא זה מעניין, אין להם משהו לחמים, לא כמו התימנים. היה, בזמנם היה רעב, שתבין, המצב היה קשה, אז רצו שיסבעו אנשים. אז התימנים בכל מיני, כל מיני סוגי בצקים. בצקים שיסבעו, פרסים היו אוכלים הרבה אורז, גם העיראקים, הקורדים, כל אלה, זה מבחינה, בגלל רעב, זה ברור פשוט, לא היה להם. יש פיתה יסטי. היא קשה, היא מצאת עוני, לחם עוני. זה סוג של טיגון, זה מגיע במטוגן? מעניין. שימו לב, אולי נאמר רעיון קצר, ממש קצר. אנחנו קוראים בפרשת שבוע על יוסף, וזה דבר עצום. יוסף, נער בן 17, שהוא עומד בפיתוי עצום, והשאלה איך יש לו את הכוחות האלה. בדרך כלל אדם פוחד לעשות טעויות, למה? רואים אותו, א', ב', מה יגידו? ב', שהוא לא יתפס ויהיה בושות, נכון? אצל יוסף אין לו לא בושות. נער, יתום, ללא אבא, ללא אמא, ללא משפחה, אחים שלא זרקו אותו. נער שהתורה מעידה עליו יפה תואר ויפה מראה, מה שהיא לא מעידה על שום גבר. בכל התנך לא תמצאו שהתורה מפרגנת על גבר שהוא יפה תואר. איך? מה כתוב על אבשלום? יפה תואר ויפה מראה לא יהיה כתוב. טוב רואי. קוצותיו טלטלים. יפה. אז בתורה אין לנו.
וזה מדהים. והוא עומד בעוז, בגאווה, בגאון, נגד, נגד אותה שטפתו, ואין לו מה להפסיד, הוא יכול רק להרוויח. והוא עומד, ואיך זה יכול להיות? מי שרואה וימען, וימען, יש את השלשלת, את האשכנזים, זה ארוך, וימען, אומרים בעלי המוסר, הוא יסתפק, כן או לא, כן או לא, עד כדי כך. אומרים בעלי המוסר, שלשלת, הוא נזכר מי השולשלת, מאבא שלי, מהסבא שלי, מהאלתר זיידה שלי, אברהם, יצחק ויעקב, אני לא אעשה את זה. אני לא אפסיד את ה... לא אקטע את השרשרת הגדולה הזאת. מסופר, בזה אני מסיים, אני רואה שהרב הגיע, דון מנואל, הוא היה יהודי, יועץ של מלך, אז בזמנה ספרד, בזמני האינקוויזיציה, והוא נתפס שהוא היה משהו עם היהדות, וגילו שהוא יהודי, והוא כל הזמן עבד על המלך, אחד דתו להעמיד, והוציאו אותו לשריפה. הכינו את המוקד, כל האנשים הגיעו, פתאום רואים שהמלך בכבודו בעצמו מגיע, והוא היה ידיד טוב של המלך, אדם חכם מאוד, דון מנואל, ורגע לפני, כשהוא עומד להתעלות, להישרף על המוקד של האש, אמר לו המלך, תקשיב, אני לא עושה את זה אף פעם, לך אני מציע, אתה רוצה שאני אשחרר אותך, אבל עכשיו אתה מתנצר, בלי משחקים. הוא צעק לו, אבל השלשלת, אז הוא היה בטוח שהידיים שלו כבולות, אמר, תורידו לו את השלשלות. צעק לו, לא השלשלת, ההורים שלי היו יהודים, והסבא שלי יהודי, אני לא יכול. והוא עלה על, על המוקד. מגיע יוסף וחושב על השלשלת, חושב על, הוא לא יכול לקטוע את זה, זהו, זה מה שעמד לו, זה מה שנראית לו דמות דיוקנו של אביו, ובזה הוא נזכר, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם. הוא לא נותק, לא, הוא ידע שאבא שלו איתו. טוב, ודאי, ודאי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בכבוד הרב. סגר, סגר, לא סגר. בעזרת השם. חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך.